ליאן, קומי. איך אמרתי, מפחד בי. כל הכבוד. יאללה, קומי, עוד הפעם, עוד הפעם. עוד הפעם. עוד הפעם, קומי. 1, 2, 3. 1, 2, 3. יאללה, קומי. קומי. ליאן, קומי. 1, 2, 3. 1, בלי עצבים. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. כל הכבוד! כל הכבוד! יאללה, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. יאללה, עוד הפעם. 1, 2, 3, 4. כל הכבוד! כל הכבוד. יאללה, עוד הפעם, עוד הפעם, עוד הפעם. ככה זה מחזק את הרגליים. קומי, קומי. קומי. יאללה, קומי. קומי. 1, 2, 3. רצנו. כל הכבוד. יאללה, קומי, עוד הפעם, עוד הפעם. עוד הפעם. 1. יאללה, לא, עוד הפעם, עוד הפעם. קומי, קומי. לאט. לאט, לאט, קומי, קומי. 1, 2, 3, כל הכבוד. יאללה, קומי, לכי. לא? את רוצה נעליים? אולי תשימי לה נעליים, נראה אולי היא תוכל ללכת. יאללה, תלכי. 1. זה שיווי משקל הנעל. כל הכבוד. אבל לא עשית כלום. כולי, כולי, כן, כולי, כולי. יאללה, קומי. יאללה, קומי. תביא לי את הנעליים, תביא לי. תודה. אמרת כך, תביא לי. תודה. תודה. לא, תביא לי. תודה, היא אומרת. כל הכבוד. יאללה, קומי, קומי. 1, 2, 3. 1, 1, 1, 2, 2. 1, 2, 3. לא, זה לא נחשב. תביא. תביא. עכשיו היא אומרת קחי. קח, תביא. תודה. כל הכבוד. תביא לי, בואי, קומי. קומי. יאללה, ליאני, קומי. 1, 2, 3. 1, 2, 3. תביא לי את זה. לא, זהו. 1, 2, 3. יאללה, קומי. לכי. 1, 2, 3. כל הכבוד. כל הכבוד. יאללה, קומי, קומי. קומי, ליאן. קומי, קומי, קומי. קומי. בוא נראה לי מה שאת הולכת. קומי. כן, קול, קול. נו, קומי. קול, קול, קול. 1. 1. יפה. היא רוצה בוקבה. אין מקבלה. איפה מיקי מאוס? את רוצה? רוצה? אז בואי, בואי. 1, 2, 3. בואי. בואי אבא. לא, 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 לא. לא. קומי. ליאן, קומי. ליאן, ליאן. 1, 2, 3.